אז אנחנו שלום לתלמידי איזי ווי בשאלת האנלוגיות הזו, ואנחנו יכולים להגיד שעשיר הוא בעל הון, כלומר ש-A הוא בעל B. עכשיו כשמסתכלים בתשובות, האם אמיץ הוא בעל תושייה? לא בהכרח, לאמיץ הרבה פעמים יש תושייה, אבל יש גם אנשים אמיצים שאולי אין להם תושייה. כלומר זה לא הגדרות שקשורות זו לזו ישירות ולכן זה נפסל. אומן, בעל מלאכה, זה נכון. אומן זה בעצם מישהו שעושה מלאכה כלשהי, כמו למשל נגר, ואנחנו יכולים להגיד שההגדרה בעל מלאכה היא מדויקת, ולכן זאת תשובה אפשרית. אני הוא לא בעל ממון, איך קוראים למשיח הזה? זה משיח אסוציאטיבי, זה אותו עולם תוכן כמו בעצם בשאלה, ולכן עלולים לבחור את זה, אבל בחינה של הקשר מראה שזה לא מתאים. והאם מוטרד הוא בעל מטרד? חשוב שבעצם נשים לב שמבחינה לשונית, כשאנחנו מסתכלים על שתי המילים האלה, הרבה יותר מתאים להגיד בעצם שיש פה קשר של ציבה ותוצאה. כלומר, זה לא של המוטרד הוא בעל מטרד, זאת אומרת שיש לו מטרד כל הזמן, כמו שהעשיר הוא בעל הון, או שהאומן הוא בעל מלאכה, שאלה מצבים בעצם מאוד מאוד סטטיים, אלא שבעצם המטרד גורם למישהו להיות מוטרד. A נעשה משהו בגלל B. בסדר? וזה משהו אחר, זה קשר של סיבה ותוצאה. אז לשים לב לדברים הקטנים האלה, לשים לב גם שאחד נפסל בגלל באמת שהקשר לא היה מספיק מדויק, וזהו, שיהיה בהצלחה.